ראשון לציון, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל המשפחה היקרה, החברים, הרכב המשפחתי, השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קודם כל זה שמחה, גאווה ואושר גדול להיות בתוך השבע ברכות של בתל אודליה וגלעד המתוק והצדיק, שברוך השם זכיתם שתהיה השכינה ביניכם תמיד. אתה יודע, שקלתי על מה לדבר היום. אמרתי, יש לי, אתה יודע, שבע ברכות, אתם הולכים לעשות פה את הסעודה, סעודת מצווה. אמרתי, טוב, יש לי פה, נעשה שיעור קצר וקולע, אבל על מה נדבר? על... היו לי הרבה נושאים, ואמרתי, וואלה, דווקא אני רוצה לדבר על הנושא הזה של כמה חשוב להתחתן, כמה חשוב להיות ביחד ולא בנפרד, וכמה חשוב לא להיות לבד. למה זה קל לי לדבר על זה היום? כי אתם כבר לא לבד. עד היום אודליה בתל הייתה לבד. רבי גלעד היית לבד. ולהיות לבד זה קשה מאוד. לפעמים כן, בא לך להיות לבד. לפעמים בא לך את הלבד שלך. רבי נחמן כותב שמי שאין לו את הלבד שלו, הוא לא בן אדם. מי שאין לו את הבדד שלו, הוא בגדר שיצא מגדר אדם. כי כל אדם בחיים חייב את הלבד. את האני והקדוש ברוך הוא. את האני עם עצמי. אבל כמה אפשר להיות לבד? אדם אחרי 20 דקות, חצי שעה, שעה לבד, נורמלי כבר משתגע. וטוב שכך. כי האדם הראשון לא בכדי ביקש מהקדוש ברוך הוא, אבא, לא טוב להיות האדם לבדו. יעשה לו עזר. כן, נגדו. אז אחרי כל השיקולים על מה לדבר היום, והיה לי הרבה על מה לדבר, ויש לי ברוך השם על מה לדבר, בחרתי לדבר על נושא שאתם כבר ברוך השם קיימתם אותו. אתם, ודאי לי שאתם תתחברו למילים שיש כאן, כי עד לפני יום שלישי האחר, שני האחרון, אתם עדיין הייתם לבד, אבל אחרי יום שני אתם כבר לא לבד, ואני לא מאחל לכם אי פעם להיות לבד, ולא להיות אף פעם בנפרד, אלא שתמיד תהיו ותישארו לנצח בשמחה, בקדושה, בתארה ובנחת גדול, ביחד תמיד, אמן ואמן. אומרת התורה, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. אומר הקדוש ברוך הוא, הוריד את האדם לעולם, הביא את האדם לעולם לבד בודד. על מנת מה הביא אותו לבד? יכל להביא אותו כבר ביחד. למה הבאת אותו לבד? אומר, כדי לחונכו ולהראות לו דרך שלהיות לבד זה להיות כלום. להיות לבד זה קשה. להיות לבד זה משעמם. רצה עד כדי כך שיבקש לו, שיהיה לו חברותה. יהיה לו, גם בלימוד, רבי גלעד הצדיק, ללמוד לבד או ללמוד עם מישהו זה הבדל גדול. אני הלשינו לי עליך, שללמוד איתך זה תענוג גדול. שלשבת איתך אחד על אחד, זה לשבת עם אדם שקודם כל יש לו מידות טובות. וכיף ללמוד איתו, כיף לדבר איתו, ויותר כיף זה להסתכל עליו מהצד, לראות איך הוא מדבר לאלה שיושבים סביבו. אז ודאי לי שגם אודליה הצדיקה תהנה מלדבר איתך ולשבת איתך וללמוד איתך, והרבה הרבה הרבה ללמוד ממך בעזרת השם. אבל לבד זה אף פעם לא כמו ביחד. וכל דבר אשר ימצא אדם בחיים שעושה לבדו, לעולם לא ימצא את הטוב שיוצא בו כמו שמוצא את הביחד שבו. עכשיו אדם מרים מסך טלוויזיה. מרים מסך טלוויזיה, זה לא קל. אבל בא עוד אחד ונותן לו עזר, זה הרבה יותר קל. שאתה יחיד, זה לא קל. ביחד, יש לך הרבה יותר קל. ולפעמים גם, אתה יודע, אמר לי פעם מישהו שמתעסק בהבלות, שאני מרים לבד בהבלות, אומר, אני אגיד לך את האמת, קשה לי. ואז בא חבר לעזרה, ואני... הוא אומר לנו, תעזור לי, קשה לי לבד. הוא אומר, אני בא, שם לו יד, אבל אני לא באמת מרים, אני סתם שם יד, ופתאום קל לו. אני אומר, תגידי, לא שמת לב שהרמת את זה בסוף לבד? הוא אומר, לא. אני הרגשתי שעזרת, אני אומר, נשבע לך. שמתי סתם את הידיים מתחת ככה, אני גם אין לי כוח, אבל ביקשת לבוא לעזור, עזרתי. הוא אומר, מה, לא שמת לב שאין עזרה? הוא אומר, לא. הוא אומר, תראה מה זה הפסיכולוגיה, עצם זה שאתה נמצא מולי, עצם זה שאתה כביכול בא לעזור לי אוטומטית, אני יודע שאני לא לבד, אז יותר קל לי.
אדם שיש לו עזר, אדם שיש לו עוד מישהו, אדם שיש לו תמיכה, אדם שיש לו ביחד, הוא לעולם לא ירגיש לבד. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אומר יעשה לו עזר כנגדו. אומרת התורה, מי היה האדם הראשון? מה, חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, מה היה? מה, איזה, חס ושלום, מה, חירש, גידם, פיסח, מה, ומה היה? ישב בגן עדן. ישב בגן העדן. מלאכים צולים לו בשר, מצננים לו יין. זה לא תגיד חס ושלום איזה אדם עכשיו זקן, באיזה, לא יודע, או לא יודע. אדם השתבח שמולד, אדם ראשון, רק נולד. נולד כבר מוכן, השתבח שמולד. כן, לא נכנס עכשיו לקבלה ואינו. יש לו הכל. רבי גלעד, יש לו הכל צדיק שלי. הכל יש לו. מה חסר לו? מישהי לידו. תן לי את ההשלמה שלי. תן לי את מה שישלים אותי. כמה אדם צריך בחיים שלו להתפלל, לשאת תפילה לקדוש ברוך הוא, שזאת שנמצאת לידו, תהיה זאת שתשלים אותו, ולא זאת שתגמור אותו. כמה צריך להתפלל על זה, שאותה אישה שהוא קיבל, והיא שקיבלה אותו, שהיא תהיה זאת ש... איך אני תמיד אומר לאנשים לפני החתונה, מי ייתן ואחרי החופה, שהחיוך שהיה לך על הפנים לא ייגמר לעולם, ולא ירד מהפנים לעולם. למה? כמה זה... אני אומר לכם, איך אמר לי אדם חכם, פעם היה קל לשמח אחד את השני. היום הדבר הכי קשה בעולם זה לשמח אחד את השני. נהיה לנו קשה לשמח אחד את השני. נהיינו חס שלום ביחד, אבל לחוד. לכן כמה אדם צריך להתפלל על הזיווג שלו, וכמה שיותר מהר לצאת לדרך ולא לחכות. והיום כאן, ככה, השתבח שמולד בשיעור הזה. המדרש אומר, ידע האדם שכל עוד לבד הוא בדד יושב כאדם הראשון, אפילו עשיר הוא, אפילו מאושר הוא, אפילו מחייך הוא, למרות כל מה שיש לו וכל יתרונותיו, אין בו יתרון אלא חיסרון אחד גדול ורקו. שמה יושב הוא בגן העדן לבד, אין זה גן עדן. זה לא גן עדן. אתה ריק, אתה כלי ריק. להיות אדם לבד, אני לא מאחל לאף אחד פה להיות לבד בחיים. זה הדבר הכי קשה בעולם, זה להיות לבד. להיות לבד זה דבר קשה מאוד, שאני רואה אנשים שחפצים להתחתן ולא מוצאים זיווג, אני בוכה עליהם כאילו זה אדם חולה על ערש דווי. אני אומר לכם, אתם לא, אין לכם השגות ומושגים מה זה להיות לבד. למי שהיה בחיים קצת לבד, או הרבה לבד, או מתישהו לבד, יודע, לבד זה דבר קשה מאוד. לבד זה, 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 זה נפש ירודה, נפש עצובה. אני לא מאחל לאף אחד ללכת לישון בלילה, במיטה ריקה, לבד, זה קשה מאוד. לכן הקדוש ברוך הוא מצווה עלינו מיד, מצווה על ההורים החכמים. אומרת הגמרא, הורי חכם, מיד, יסי ביתו ויסי בנו. לא תמיד זה הולך, לא תמיד זה הולך מהר. לא תמיד זה קורה, הכל מת השם. אבל זה מה שאומר המדרש, הרצון צריך להיות כלי מלא. ואין כלי מלא עד שאין לו עוד, אין לו את החצי שלו. כל הורה והורה צריך למשוך את הילד שלו להתחתן מוקדם. שלא תהיה לבד. שזה... לא מציתי, אומרת הגמרא, חיסרון אחד הוא. אחד לא מציתי חיסרון. בזה שבניי ובנותיי ניסו מוקדם. אין חיסרון בזה. יש רק יתרון. בסדר, לא מצאת זיווג? לא מצאת זיווג. גם אברהם אבינו לא מצאת גיל 25. יצחק, השתבח שמו לעד. שלא נדבר על יעקב בגיל 84. יעקב היה מעוקב שידוחים עד גיל 84. ראובן זה ראשית, ראשית עוני, מה זה? כן, היו מעוקבים, אין מה, מה היה? אבל מה היה הרצון? לא להיות לבד. זה יש לי שיעור באבני, עוד מעט אני אתן אותו, שיעור שנקרא ניסיונות. בחיים צריך לעבור את הניסיונות, אם לא עוברים אותם, כל דבר בחיים זה ניסיונות.
כל החיים זה ניסיון אחד גדול. מי שלא עובר את הניסיון, הוא לא יכול להגיע לרמה גבוהה. אין ביהדות יהודי שלא עבר ניסיונות. וככל שעובר יותר ניסיונות, נהיה יותר גדול. תראה, כל היהודים הכי חזקים בעולם, זה במקומות שהיו את השעות הכי חמורות בעולם. באיזה מדינה לא היה מלחמה? שם תמצא שבמדינה גם לא היה רב גדול, לא היה רב בכלל. אין האדמור משוויץ, אין רבי מציריך. כי בשוויץ חוץ משוקולד ושלג, אין שום דבר. יש רק גן עדן. ובגן עדן לא יוצאים צדיקים. אלא לגן עדן נכנסים צדיקים, אחרי שעברו גיהנום גדול. חיים זה ניסיונות. כל החיים זה ניסיונות. במיוחד הזוג פה ששנים, אודליה בתלי, היא אחות קטנה, היא כמו ילדה בשבילי. כמה, באמונה ידעתי שבסוף יבוא, ישתבח שם מולד וכולי תפילה שהזוג הזה יצלח ויצליח ויהיה להם נחת ואושר גדול. זה לא חשוב רק למצוא את החצי, אלא חשוב שהחצי הזה לא יעשה אותך גמור, אלא יעשה אותך שלם. המדרש אומר שחצי יושב על חצי, יוכל למחוק אותו. אבל אם חצי נמצא, משלים את החצי, אז הוא משלים אותו. הוא צריך להיות המשלים אותו ולא המוחק אותו. ובזוגיות הזאת כמה צריך לדעת להשלים אחד את השני. כמה צריך לדעת להיות טוב אחד לשני. כמה צריך לתמוך אחד בשני. כמה צריך לפרגן אחד לשני. אני תמיד אומר לאנשים בחופה, גם אם הוא סיפר לך בדיחה וזה לא מצחיק, תצחקי. למה? תפרגני לו. שלא ייפגע, אגיד, לא הצחקתי אותה. הוא יותר לא יספר לך בדיחות, ישתבח שמו לב. אומר רבי תנחום בר חנינאי, ככה הוא כותב, אומר, כל אדם שאין לו אישה, למרות שהוא יודע שלא פשוט, לא פשוט חיי הנישואים, אומר, כל אדם שאין לו אישה, כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא שמחה, שרוי בלא טובה, שרוי בלא ברכה. כל הברכה של הגבר זה שיש לו אישה. כמה צריך, היום אתם אחרי זה ישתבר שמולד, אבל כמה צריך לחנך את הדור הצעיר הזה? כמה שיותר מהר, תמצא אישה טובה, אשת חיל, צדקת, קודש קודשים, תורה וצדיקה, ותנסה, אל תחכה. היום אתה רואה בחורים צעירים, לא, אני יש לי עוד שנה, יש לי עוד שנתיים, יש לי זמן. זמן למי? זמן למה? בזמן הזה אתה עושה עבירות, אתה עובר על נידות, אתה עובר על קרטות, אתה עובר על איסורים חמורים מהתורה, אתה עובר על אירורים, אתה עובר על מה לא, ואחר כך כשאתה מתחתן עם אותה אישה, מתחילים כל הצרות, ואז אתה בוכה למה יש את הצרות, כי אתה הבאת על עצמך את הצרות עם כל העבירות, ועבירות מביאים צרות, וצרות מביאים צרורות, צרורות של כמויות של אסונות. הבאת על עצמך. לכן אומרת התורה הקדושה, אישה וגבר שיש ביניהם שכינה, יש ביניהם, השם יתברך זכו, שכינה ביניהם. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יכול להיות עשיר גדול, ואתה לא נשוי, אתה בגדר עבריין. אתה במינוס אצלי. כמה, יש לי שיעור שדיברתי את זה לבני תורה, בכוללים, לרווקים. והבאתי להם את ה... הבאתי להם קצת מעומקים, שלא משנה כמה תורה יש לך, ולא משנה כמה אתה לומד, זה דבר חשוב. אבל תורה בלי אישה, זה לא שיעור לכאן, אבל כמה חשוב של לגבר יש אישה בבית, צדקת. אשת חיל אמיתית. דיברתי על זה שלשום. מה זה אשת חיל אמיתית? היו כמה אנשים שכעסו עליי, במקום להגיד לי תודה, שהעזתי להגיד את האמת, איך צריכה להיות הקלה שלה, ואיך צריכה להתנהג הבת שלה, ואיך גם היא צריכה להתנהג, אז הן כועסות, כי הן לא רוצות לשמוע את האמת, כי זה כנראה כואב להן. הן כנראה לא רוצות להיות נשים. היא רוצה להיות, אני לא יודע מה, אבל לא אישה. היא רוצה שיהיו לה ילדים, אבל היא לא רוצה להיות באמת אימא. כי שיעור כזה, אמת, שאנשים קשה לשמוע, זה רק מראה תעודת עניות לאן הגענו. הרי מה כתוב? אנשים קצת נפגעו מזה. כתוב, הייתה כאוניות סוחר, ממרחק תביא לחמה. מה אומר שלמה מלך? הייתה כאוניות סוחר. מה יש על אוניות מסחר? מה שמים על אוניות סוחר? מעמסה. נכון? מה יש על ה... איך זה נקרא? סחורה וה... איך זה נקרא? המחולות. אוניות סוחר. מה יש באוניות של מסחר? מחולות.
מעמסה. ממרחק תביא לחמה. אישה צריכה ללכת ממרחקים להביא את הלחם. איך סבתות שלנו הלכו פעם? עד השוק, הביאו סלים על הראש, על הכתפיים. הלכו, הביאו סחורה טובה. הביאו את התאמות מה ש... תאמה כי טוב סחרה. נפגעו. כאילו מה אמרתי? אישה בריאה, זה אישה, אישה שעושה את זה, זה אישה בריאה. הסבתות שלנו חיו עד גיל 100-120. כל היום הביאו, סחבו, עשו. היום אישה נהייתה מפונקת, אז נפגעו. אבל אישה מפונקת זה אישה חולה. אישה מפונקת זה לא בריאה. אישה שמפונקת זה לא אישה בריאה. זה אישה שלא מתפקדת. בית לא מתפקד, זה בית רקוב, זה בית עם עובש. זה בית עם ערמות ערמות של פסולת. נפגעו. בסדר שיפגעו. אחר כך באים בוכים, שלום בית, התגרשנו, למה? כי ככה נראה הבית. כי לא רצית לעבוד קשה, לא רצית להיות אישה, רצית להיות הכל, רק לא אישה. אומר הקדוש ברוך הוא, אומרת התורה, ויהיה קדוש היה, קודש קודשים, אשר בך ירוחם. מה זה אשר בך ירוחם? זה אביה. מי הוא היה? יתום. אביה גדל בלי אבא ואמא. אביה גדל שאמא שלו נפטרה ביום שילדה אותו, ואבא שלו בעיבור שלו נפטר בליל העיבור, בלילה שהיא התעברה מהמצווה, בבוקר לא התעורר, קיבל דום לב בשינה. אביה נולד יתום. אומרת, התורה הקדושה אומרת, היה ראש ישיבה היה, ושאלו אותו, איך הגעת בגיל כזה צעיר להיות ראש ישיבה? איך הגעת להיות כזה קדוש, אביה? בלי אבא, בלי אמא, גדול שבגדולים, איך הגעת? אמר להם, השתבח שמך לעד. אז אבא שלך בטח היה עשיר, קידם אותך. איזה אבא עשיר, אני לא היה לי אבא. בטח אמא שלך היה לה קצת קשרים בעירייה. איזה אמא, אני גדלתי בלי אמא. אמרו לו איך? אמר להם, קודשה בריחו היה עליי, מעליי תמיד. אני תמיד הייתי בשם. אמרו לו, כזו גדולה. אמר להם, משתבר שמך לעד. תחיל לבכות. הגמרא אומרת, אביה בוכה, על מה אתה בוכה? אמרו אחד לשני, מסכן, אמרת עכשיו, הזכרת אבא ואמא, לא, לא, אמא מסכן, עכשיו הוא בוכה על היתמות שלו, למה הזכרת את זה? למה אתה הזכרת את זה? למה אתה פוגע בו? תחיל לבכות. אמרו לו, מה, יתום אתה. תמחה לנו, אביה. אמר להם, אני שמח שאני יתום. זה בסדר, לא על זה אני בוכה. הוא לא מה שמח? הוא אומר, כן, שמח. אתם יודעים מה זה ליפול בכיבוד הורים? אם אבא שלי היום גדל אותי, וחס וחלום, חס שלום, פעם אחד הייתי עונה לו לא יפה. איזה עונש משמיים זה. אני נהייתי גדול כי אני יש לי כיבוד הורים, כי לא פגמתי בכיבוד הורים. אז למה אתה בוכה? פתאום פרץ עוד פעם בבכי. אמר להם, כי אם הייתי מתחתן יותר מוקדם, הייתי יותר גדול. הוא התחתן בגיל 18, ואמר, אם הייתי מתחתן שנתיים לפני, הייתי יותר גדול מה שאני היום. כי אישה זה כוח. אישה זה כוחות על. אישה טובה? אין טובה כמו האישה, ואין רעה ממנה. אם יש לך אישה רעה, לא מציתי רעות בעולם רעה כמו אישה רעה. ולא מציתי טובות בעולם כמו אישה טובה. אם יש לך אישה טובה, יש לך כוחות להיות סופרמן. אתה יכול להיות גדול הגדולים. היום אישה קצת, הוא לא מתייחס אליה, הוא לא מתייחס אליה, הוא לא אוהב אותי, אני מחפש את האהבה, מחפש את זה, מחפש את... בסוף את חפשי הרבה, לא תמצאי כלום. ממי לומדים להיות אישה? מרחל שהייתה עשירת עולם. אומרת הגמרא, אבא שלה היה שלושה מעשירי ירושלים, כלבה סבוע. אחרי 12 שנה שהוא לומד תוירה. הוא בא להיכנס הביתה והוא שומע אותה, אומרת, אם הוא היה מקשיב לי, היה נשאר שם עוד 12 שנה ולא חוזר היום. אני לא צריכה צומי, אני לא צריכה אהבה וחרטה, אני צריכה שבעלי אוהב את התורה. בזה אני יודעת שהוא, אין יותר חשוב מזה. זה היו האימהות שלנו. זה שאתה הולך לשם, אתה מסתכל, אתה אומר, איך נאבדנו, השם ירחם עלינו. וכשאתה מסתכל על אישה כמו בתל אודליה צדיקה, אתה אומר, השתבח שמו לעד, השתבח שמו, נשארו עוד בנות כאלה צדיקות, קדושות, טהורות, בנות מדרשייה. בנות מלך אמיתיות, שמוסרות נפש, שלא מבטרות, שנלחמות למען התורה הקדושה. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מעודיך. אני לא מכיר אותך, רבי גילה צדיק. אבל מה שהחבר'ה שלך הלשינו עליך,
שאתה מתוק מדבש אתה. עליך נאמר מתוק מדבש. אבל מהמעט שאני מכיר את הגברת הזאת שאתה נשוי לה יומיים, אני רוצה להגיד לך, אהבת תורה, אהבת נפש, אהבת נפש לתורה, מסירות נפש על התורה, בכל מורדה, בכל נפשה, בכיס, בממון, בלב, בנשמה, במוח, בעיניים. אני אומר לך, הנה, השכן של המתוק שזכה ללוות אותה לחופה, יגיד לך. אין דברים כאלה. אני לא טועה, אין דברים כאלה. איזה חופה מרגשת, אני... השתבח שם הולד, כמה התרגשתי, אתה יודע, אני בחיים שלי עברתי ימים קשים, ימים מאוד קשים, הנה הבן שלי הגדול פה. אני עברתי ימים לא פשוטים בחיים שלי, עברתי, כל אחד עובר. אתה יודע, שהייתי הולך לים אצלנו באולגה, הייתי יורד למטה לים והייתי אומר לקדוש ברוך הוא אבא, לא משנה מה אני עובר, לא משנה איך אני עובר, דבר אחד אני מבקש, תעביר אותי בשביל שאני אזכה לראות בחופת הילדים שלי. היום, בעזרת השם שאני מתכונן לנכד, אז אני כבר אומר לו, אבא, תזכה אותי, לראותי גם בחופות הנכדים שלי. אני רוצה עוד טיפה, אתה יודע, עוד איזה השתבר שמולד. אבל בחיים הכל עובר. ושיש לך עם מי לעבור, זה עובר הרבה יותר קל. אדם שעובר דברים ועובר את זה לבד, הוא אדם מסכן. אבל אם יש לו עם מי לעבור את זה, המסכנות יורדת ממנו. הוא עובר את זה. לכן צריך לדעת, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר ספר מנחת יהודה, אם רק היינו יודעים כמה הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו ביחד, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ביחד, בכל דבר ביחד, במיוחד שלא נהיה לבד, ונהיה יחד. וככה מספר הרב, אומר, אומר דע לך, ביום שנשים רושמות את יום טבילתן, תקשיב, אומר לא רק נשים רושמות את יום טבילתן, אלא שמיים רושמים, שלא רק הגבר מחכה ליום הטבילה של אשתו ואשתו מחכה, אלא מלאכים ומשרתי עליון, וקודשה בריחו מחכה ליום טבילת האישה, שקורא לזה יום שמחתם, יום חופתם. כמה בדור שלנו מלמדים הכל. תלך, תהנה, תבלה, חיים פעם אחת, תטייל, תראה, תטעם, תיגע, תעשה, הכל. אבל לא מלמדים אותם שהכל יהיה בקדושה ובטהרה. לא מלמדים אותם שזאת, תעשה כמה שיותר מרים אישה טובה, תעשה אותה אשתך. אל תמתין. אומר המדרש, מיד שראה אליעזר עבד אברהם, ראה את רבקה, מיד עשה לאישה. עשה אותה לאישה של יצחק. למה? ראה בצניעות, ראה בחסד, וראה בקדושה. מה זה שקטת הגמלים? מה זה גמל? מלשון גומלת חסד. מיד הביא אותה להיות, מיד אמר לזה, זה אשתו של יצחק. זה אשתו של, אני עבד אברהם, הוא רוצה אישה כזו, בדיוק כזו. לא חיכו, מיד. מיד. למה? דבר טוב, אם תחכה לו, יברח ממך. למה? איך שיש את הדבר טוב, מה נכנס בדבר הטוב? יצר שנקרא הרע. מה הוא בא לעשות? רע במקום טוב. לכן אומרת התורה, תפס לו דבר טוב, לא ימתין. למה? איך שיש לו משהו טוב, רוצים למנוע ממנו את הטוב. זה עכשיו נכנס, יצר זה נכנס, נכנס, זה. מיד יזדרז. מה עושה אדם צדיק? עושה את זה מהר או לאט, דברים טובים? מי ממהרים למצוות? איך כתוב? זריזים ממהרים למה? למצוות. יש מצווה? מהר תעשה אותה. זריזים, מה עושים? ממהרים למצוות. למה? שמה המצווה לא תברח ממך. יצרה רואה שאתה לכיוון מצווה? עכשיו הוא ייקח לך אותה. מה צריך לעשות? להיות זריז. ומי שזריז, מי שלמד אורחות צדיקית, צדיקים, אורחות צדיקים, יודע, זריזות זה דבר גדול להשתבח שמולד. במיוחד שאתה זריז, היום יש זריזים לענות, זריזים לתקוף, זריזים להגיד. אבל שזה מגיע למצוות, לאט לאט, בוא נמתין, למה למהר.
אומרת הגמרא, חזקיהו המלך היה צדיק. השם בחר בו שבימיו יבוא משיח צדקנו. רצה הקדוש ברוך הוא להביא משיח בדורו. והיה עד כדי כן, חזקיהו היה מחזק לבבות ישראל. היה בגדר מחזק את כל הלבבות. לכן נקרא חזקיהו חיזק, יאו, חיזק אנשים להיות קרובים להשם יתברך. אומרת הגמרא, מלך ישראל היה שלא נהנה לא מאכילה ולא משתייה. היה נטו של הקדוש ברוך הוא. ויום אחד השם אמר לו, אני ואתה ברוגז. אמר לו חזקיהו, למה? אמר לו, יום יבוא, אמר לו הנביא, והשם ישלח זמנו של משיח להתגלות. אבל אותך הוא לא רוצה לראות. אמר לו, למה? אמר לו, כי לא יכול להיות צדיק שלם אם הוא לבד. ואתה רווק אתה. לא תזכה לראותו. עד כדי כך. מי שלמד קצת על מי זה היה חזקיהו, יודע שחזקיהו היה קודש קודשים. היה צריך לראות לבוא משיח. לא זכה כי היה לבד. אומר הקדוש ברוך הוא, בזמן שאתה כבר יכול להיות ראוי להינשא ואתה עדיין רווק, זה לא שלא הולך לך, זה אתה לא רוצה. זה לא שאין לך אישה טובה, זה אתה אומר, תמתין, אני אמתין. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה, יש לך ביד משהו טוב ואתה אומר נמתין, אתה תמתין עוד הרבה עד שאולי לא תראה. אומר השם, אני רוצה אתכם ביחד, אני רוצה אתכם בקדושה, בתארה ובצניעות. היום הוא חושב מה יגידו, מה לא יגידו, איך היא תיראה להם, מה יגידו עליה, הבאתי פצצה, לא הבאתי פצצה, נהיה לי זוהר, איזה איציק זוהר, פצצות לחיבורים, לא הבאתי, כן הבאתי, מה הבאתי, מה יגידו, מוקדם, לא מוקדם, נכון, אני ב... מה השם רוצה? השם רוצה שלא תהיה לבד. השם לא רוצה שתהיה, רוצה שתתפלל על הזיווג שלך, ואם הגיע משהו טוב, תחטוף אותו. לא תחטוף אותו, אני אחטוף את זה ממך. מה יש להמתין? העולם קצר, החיים קצרים. אתה היום לוקח איזשהו מאכל, לוקח ביסלי לפה, 1, 2, 3, 4, 2 במכה עם במבה. היום כמה יש ב-100 גרם ביסלי? יש מעל 70 חתיכות ביסלי? כמה זמן זה נגמר? 3 דקות סיימת? בוא נגיד שאתה, מה זה איתי? מה זה מתענג על הביסלי גריל? 10 דקות סיימת? 70 חתיכות ביסלי? אתה מבין שבחיים יש לך 70 שנה, שאתה חוגג 70 פעם יום הולדת? זה עובר כמו שקית ביסלי. עוד אחד ועוד שנה, והנה 17, והנה 18, והנה 20. יש לך רק 70 חנוכה. 70 פורים. נראה לך כל שנה, הגיע עוד פעם הפורים, חני עבד פורים. אין לך הרבה. יש לך גג 70-80, ימי שנותינו בהם 70, אם בגבורות 80, כמה כבר אתה יכול להגיע? כמה כבר אתה תספיק? תחטוף! לא, אני אחכה. אתה תחכה? אני אחטוף לך. לכן אומרת התורה, אדם בררן הוא אדם שטיפ שקוראת לו הגמרא טיפש. אלא אם טוב וטובה היא, טובה היא. עיני הטובות. מה זה עיני הטובות? לא רואה שטויות, לא צופה בשטויות, יש לה עיניים טובות, יפות עיניה. כל שאישה עיניה יפות, שתבח שמולה, תחטוף אותה. למה אתה מחכה? תראו כמה הגמרא אומרת על האישה יפה, איש יפה, יפה תואר, יפה תואר, יפת... מה זה יפה? לא אומרים לך יפה, הכוונה... וואו, איזה קלסטר פה, איזה חתיך. לא, מה זה יפה? יפה אומרת הגמרא, זה הפנימיות של האדם. זה המעשים הפנימיים של האדם. כמה צריך, כמה היום, כמה היום. אללה, תאמינו לי. כמה היום אנשים לצערי, הוא מחפש ברווק בין 35-6. לא שלא יכל להתחתן, יכל להתחתן בחיים. למה לא עשה את זה? לא, הוא חיפש איזה מישהי מצוירת, חושב הוא בסרט של סינדרלה וכל הגמדים.
עם הסנדל, מתאים, לא מתאים. אומר את התורה הקדושה, וזה ככה מיוחד לזוג הזה, ככה שיושב כאן, שהשתבח שמו לעד, בסוף השתבח שמו, השם, מהשם משליש, רק מהקדוש ברוך הוא. אומר רשב"י הקדוש, אומר כל צער שיש למשודחים מהשידוחים, כל פעם שיצאת לשידוח ולא הלך לך, בטל צדיקה יצאת לשידוח לא הלך, אומר רשב"י הקדוש, אומר כל פעם שיצא לשידוחים ולא הלך בשידוח, אומר דע לך, השידוח הבא הוא יותר קרוב לטוב מאשר היה הקודם. אף פעם, לאלה שכבר עברו את זה, יש כאלה שעדיין עוברים את זה, מתעכב, לא הולך, כן הולך, לרגע אחד לא להתייאש. למה? הקדוש ברוך הוא יודע למה הוא לא יוציא את זה לפועל. יש לקדוש ברוך הוא את כל הסיבות. רק אתה צריך לחיות באמונה גדולה. אומרת התורה, אומרת הגמרא הקדושה, שידע אדם, כל עוד רווק הוא, נותן עינו בצד זה ואוכל בצד זה. כך אומרת הגמרא. ואז הוא צועק, מאין יבוא עזרי? אומר, כל הבעיה שאדם שמסתכל תמיד בחוץ, כל פעם רואה, אומר, אולי זאת, אולי זה, אולי זאת, אולי זה. אומר, כל הבעיה שלא מצא את זאת שעומדת מולו. יש לך ביד משהו טוב, מה אתה מסתכל בצד? אז למה אתה מסתכל בצד? כי זה מה שיש לך, אתה עוד לא עשת צעד. תעשה צעד. תעשה צעד, הם אנשים מפחדים להתחתן. הוא לא מפחד שהיא נכנסת להיריון והפלות, מזה הוא לא מפחד. הוא לא מפחד מנגיעות אסורות, מזה הוא לא מפחד. הוא לא מפחד שהוא יוצא איתה למקומות, וזה הוא לא מפחד. להתחתן הוא מפחד. להחזיר אותה הביתה בשעה 2:30 בלילה, הוא לא מפחד. יש דבר שמולד. לצאת איתה לאיזה מקומות ולחבק אותה ותמונות, יש להם סלפי 400,000, מזה הוא לא מפחד. אבל להתחתן, בקדושה ובטהרה הוא מפחד. לא, זה, לא, לא יודע אם השם יעזור לי, לא, לא יודע. איזה טמבלולו. לעשות עבירה, הוא אומר לך, לא, זה אני לא מפחד. לא, זה בסדר, מה? כולם עושים את זה. אבל לעשות מצווה הוא מפחד. אתם יודעים, יש הרבה טענות של אנשים, לא מתחתן כי עד שלא יהיה לי עבודה מסודרת, ועד שלא יהיה לי איזה סכום בצד. שיר למעלות, תסענה אל הערים. מה זה אל הערים? אומרים רבותינו אל ההורים. לאבא יש כסף. שמחתי על הכסף. עכשיו שאין לי, מאין יבוא עזרי? עזר, על מי נאמר? עזר כנגדו, זה האישה. מאיפה? עזרי, מאים, השם. הקלה שלי זה רק ממנו. מאיפה ממנו? מהשמיים. לא מהוויזה של אבא. לא מהכסף של אבא. אבא שלי שמיים וארץ עשה. אבא שלי זה הקדוש ברוך הוא, בורא שמיים וארץ. מה זה בשבילו לסדר לי אולם? לסדר לי פרנסה, לסדר לי עבודה. הרי להגיד, אני לא מתחתן כי אין לי כסף או אין לי עבודה, זה כפירה, אומרת התורה. זה להיות כופר. גם אם אתה חושב שאתה מאמין גדול, זה כופר. למה? עזרי מאימים, עם השם. השם עושה שמיים וארץ. הוא סידר לי את האישה? כן. הוא סידר לי את אבא שלי, כן. הוא סידר לי את אמא שלי, כן. הוא סידר לי עכשיו אוטו, כן. מה זה בשביל סדר לי אולם ועבודה? 8 מיליארד איש בעולם, 7.5 מהם עובדים. אתה יהודי מאמין, לא יהיה לך עבודה. מה זה הכפירה הזו? לא, לא, אני לא מתחתן, אני עד שאין לי בצד 300,000, ואין לי עבודה של 12 בחודש, וזה לפני בונוסים, אל דבר איתי על חתונה. זה כופר, אתה כופר, אתה כופר. אתה לא מאמין בהשם, אתה. אתה צריך בבוקר לקום, להגיד, הללויה, לשים פסל של ישו. אתה לא אוהב, איפה האמונה שלך? תתחתן, לא, איך בא. ואם מחר יהיו לך 4 ילדים ויפטרו אותך מהעבודה, אז מה, תטביע אותם במים, באקווריום? מה, לא הבנת. תתאבד? מה תעשה?
איפה האמונה? לכן ידעו ההורים לחנך בינם וביתם לישא בגיל מוקדם. למה יביאו על עצמם פחות אבונות, פחות צרות? איזה ישב איתי זהב הרבי גילה צדיק. לא אומר, תן לבא שלי ליהנות, לראות, לחוות, לבחור. מה תגיד את המשוגע? איזה הורים משוגעים. במקום לרצות של הבת שלך יהיה גבר אחד, יחיד, מיוחד, לכל החיים, תן לראות, תן לבלות, תן לעשות, שתצא, אתה משוגע. תחזור לך עם שריטות, עם חריטות, עם כל, מה אתה משוגע, אתה? לא, אני אחתן אותה רק בגיל, שתחיה עד גיל 25-30, שתהנה, שתראה את החיים חיים פעם אחת, גם מתים פעם אחת. רק יש כאלה עם החיים שאתה רוצה שהם יראו חיים, הם מתים כל יום בחיים, זה לא חיים. חיים אמיתיים. זה להתחתן מוקדם. זה למצוא את הזיווג שלך מוקדם. כמה שיותר מוקדם. יש לך בית משהו טוב? צא לדרך. צא לדרך. צא לדרך. מאין יבוא עזרים? עזרים עם השם. הוא עושה שמיים בארץ. מה אתה, לאן אתה, איזה כפירה אתה מגיע? כמה צריך להתחזק? אתם משתבח שמולד יום, אתם יומיים אחרי. אבל יש כמה אנשים שבבית פחדים לעשות צעד של חתונה. לא, אני כיף לי שאני לבד, היא אומרת. אני כיף להיות רבה שקרנית. שקר. כמה צריך לחנך את הילדים שלנו? כמה שיותר מוקדם לצאת לסיבוב היפה הזה, ולעשות אותו יפה, ואז ללמוד איך עושים אותו יפה. אני, שחיפשתי את הנושא של השיעור, אמרתי, איך אני יכול להטיב לחתן ולכלה? מה, לדבר עכשיו על שלום בית? מוקדם. שיהיה לכם שלום בית תמיד, כל החיים, אמן. מה לדבר עכשיו על זוגיות? דיברנו על זה הרבה בשיעורים. אמרתי, איך אני יכול להטיב לנפש המתוקה הזאת שלכם, לנשמה הטובה שלכם? איך אפשר להטיב איתכם שבזכות השיעור הזה, עוד אנשים יעשו צעד כמו שלכם? אמרתי, לדבר על לא טוביות האדם לבדו. כדי שעוד אנשים ידעו, יש לך משהו טוב, סע לשלום, תחטוף אותו. אל תשאר לבד. לבד, מי שיקרא קצת זוהר, מי שיקרא קצת בור מתוק מדבש על הזוהר, רבי דניאל פריש, כותב שארור הגבר שהוא יחידי, יושב יחידי. בגדר ארור. גבר לבד, בלי אישה, ארור. יש לו את כל התורה כולה, לא שווה. ללמוד תורה שיש לך אישה? לצאת לעבודה שיש לך אישה? לקום בבוקר שיש לך אישה? לבוא בערב לבית שיש לך שם אישה? אז אתה בן אדם אחר. אתה בוגר, אתה שונה, אתה... ברוך הגבר. אתה עכשיו ברוך. כמה צריך ללמד את זה את הדור שלנו? רוצה את זה, רוצה את זה, רוצה את זה, רוצה את זה, בסוף הגיע לגיל 20 ויש נשים שרוצות, רוצות, לא יוצא. לא יוצא זה מת השם, אבל תרצי. כמה צריך לרצות שהזיווג יהיה מוקדם. הילדה שלי הקטנה, היינו עכשיו בחוץ לארץ, היינו השתבח שמולד כל המשפחה, היינו. אז היינו אצל הרבי מלובביץ' ביום של הטיסה בחזרה לארץ. אז היא כתבה פתק לרבי. אז שאלתי אותה מה כתבת, היא אמרה לי, כתבתי שאני רוצה להתחתן בגיל 18. אני רוצה להתחתן מוקדם. אני רוצה להיות אמא צעירה. השתבח שמולד. כמה זה חשוב. רבי גלעד הצדיק, הרבנית אודליה בתל הצדיקה, שם יברך אתכם, שכל החיים יהיה לכם את השבע ברכות האלה, שכל החיים תבורכו בכל הברכות שבתורה. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם זוגיות מוצלחת. שהזיווג שלכם יהיה הגון שבהגונים. שהביחד שלכם יהיה ביחד ביחד ולעולם לא לחוד. שזה בעזרת השם יהיה זוגיות עם הצלחה, עם נחת, עם אושר גדול. שתגרמו אחד לשני להרבה דמעות של אושר. ולהרבה דמעות של שמחה. ושתמיד תמיד תרגישו כמו חתן וכלה. שתרגישו תמיד, תמיד, תמיד את האהבה והשלום והאחווה והרעות, שיהיה לכם אכפת אחד מהשני.
שתאריכו אחד את השנייה, שתאהבו אחד את השנייה, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, שתשלימו את החסר אחד לשנייה. שמה שחסר לו, היא תשלים לו. ומה שחסר לה, היא תשלים לה. ושתכבדו אחד את השני, ותהיו קשובים אחד לשני. ודעו לכם שכל פתרון לכל סכסוך זה לדבר. כל פתרון לכל בעיה זה לשבת לשוחח. ואתם אנשים שיש עם מי לדבר. לדבר. שיחות בונות קשרים. שאתה רואה שלום. איך זה נקרא? שיחות השלום. למה? לפני שעושים שלום יש שיחות. אי אפשר להגיע לשלום בלי שיחות. צריך הרבה שיח. שיח זה תפילה. שיח זה התפילה הכי גדולה. לדבר אחד עם השני. שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם לכל הטובות שבעולם. ייתן לכם הקדוש ברוך הוא אושר ואושר. ויהיה לכם שמחה נצחית ביחד לעד. אמן ואמן. קהל קדוש, ראשון לציון. היום זה כבר לא משפחת כהן, אתם משפחת כהן. היא כבר משפחת אלון. השתבח שמו לעד. אז השתבח שמו לעד. אני בקיא בכל הפרטים. אני אמרתי, כמו הילדה שלי. אני בקיא בכל הפרטים, השתבח שמו לעד. בתל אודליה היא, שתדע לך, הנה אני אומר את זה מול המצלמות, לא מתבייש. אם אני לחבר'ה שלי, בארגון אצלי, אצלי שלומדים איתי ואצלי, אם רציתי אי פעם לסדר להם אישה טובה, היום אישה טובה זה מצרך נדיר. תסכים איתי? אתה יודע שזה ככה. גם גבר טוב זה מצרך נדיר. ואני רוצה להגיד לך שאני סופר על שני הידיים את האצבעות שלי. מהעשר אצבעות, אולי חמש, לא רוצה לפגוע באף אחד אחרת. אחת מחמש אצבעות, שאני אומר שהייתה ראויה לאחד מהחבר'ה שלי, זה אודליה בתל הצדיקה. השם עדי. ברמה כזאת. אני יודע שהילדה הזאת קודש קודשים. אני לא מכיר אותך, לפי מה שאמרו לי עליך, היא זכתה. אבל מה שאני מכיר אותה, אני אומר לך, זכית. שמור עליה. חיים שלי, רבי גילד, שמור עליה. היא צדיקה ואהובה והיא חשובה לכולם. תבין, השכנים שלה אוהבים אותה אהבת נפש. אם הוא לא ישבור עליה, הוא פתח את זה בשבור. רבותיי, זמן לסכסוכים אין לנו. רבי גילד, עוד ייתן לכם להרים אותו על הכתפיים מרוב שהיא תהיה מאושרת בעזרת השם. אני סומך עליך. בהצלחה. ברוכים וברוכות תהיו. אני אוהב אתכם. בכלליות, בלי להתבייש. תודה על הכל. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא עם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.